אני הייתי בכעס הזה, כתבה ריקי זקן. כאשר שניים מתבלבלים, לפתע הם רבים, לפתע לא אוהבים, מתנהגים כמו אויבים. בכעס מתמלאים, הם מתבלבלים, לפתע הם רבים, שוכחים שהם חברים. זה הזמן לומר לחבר, אהבה, אני הייתי בכעס הזה. כעת אני מוותר, סולח לא עוצר, באהבה בוחר. אני הייתי בכעס הזה. הכעס מיותר, באהבה לא קר, באהבה אני מאושר. מוותר, לא עוצר, באהבה בוחר.